כתוב בתחילת הפרשה, פרשת חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. למה חוזר עוד פעם שני חיי שרה? אז ראיתי בזה שתי פירושים, הפוך אחד מהשני, אבל שתי הרעיונות הם רעיונות חזקים. הרעיון הראשון זה לא חיים הקדוש, הוא אומר ככה, בן אדם יגיד, הרי למה שרה מתה? למה שרה מתה? בגלל שבא השטן ואמר לו שנעלו את יצחק על העקדה ובאו לשחוט אותו, וכמעט היא כבר חשבה שהוא נשחט ופרחה נשמתה. זאת אומרת, שלמה היא מתה לפני הזמן? בגלל העקדה. אז העקדה גרמה משהו לא טוב, היא גרמה לשרה למות לפני הזמן. אומר לך הפסוק, שני חיי שרה, זה כל החיים שלה. מלכתחילה זה מה שנגזר עליה, 127 שנים. כי היא יכלה למות מזה, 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 מזה. בסוף היא מתה בגלל שהשטן סיפר לה. הוא בדיוק הגיע ברגע שהיא הייתה צריכה למות בין כה וכה. זה לא שהעקדה גרמה לה למות לפני הזמן. שני חיי שרה, חוזר הפסוק. זה כל החיים שלה מלכתחילה. זה השנים שלה. היא לא מתה לפני הזמן, היא מתה בזמן, רק איך היא מתה? זה הסתובב בצורה כזאת. הקדוש ברוך הוא לא חסר סיבות, כבר דיברנו על זה, שיש דברים, זה חושבים, הוא מת בגלל זה. הוא לא מת בגלל זה, הוא מת כי הגיע זמנו. הוא יכל למות מאלף ואחת סיבות, והקדוש ברוך הוא בחר לו את הסיבה הזאת שממנה הוא יבוא. זה מהלך אחד, אבל החיים הקדוש אומר לו. החיים הקדוש אומר, באמת היא מתה לפני הזמן. אז מה כתוב פה שני חיי שרה? זה בא להגיד, בן אדם יגיד, מת לפני הזמן, אז כאילו, אם היא הייתה ממשיכה לחיות, אז היא הייתה יכולה להוסיף לעצמה עוד זכויות. עכשיו, היא מתה לפני הזמן, והיא הפסידה את הזכויות האלה. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, לא. שני חיי שרה. כל מה שהיא הייתה צריכה לחיות, גם זה נחשב לה. כאשר בן אדם, לא עלינו, נפטר לפני הזמן שלו, אז הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, הוא מת לפני הזמן בגלל איזו סיבה שגרמה לו למות לפני הזמן, לא עלינו. אבל אילו היה חי את כל השנים שלו, הוא היה ממשיך לעשות מצוות, ללמוד, להתפלל, לעשות מצוות, אז מה, כל זה הוא הפסיד? לא, הקדוש ברוך הוא עושה לו חסד ומחשב לו את כל השנים האלה, מה הוא היה עושה אילו היה ממשיך לחיות? על כל זה הוא מקבל שכר. כך אומר הרב חיים הקדוש, חידוש גדול, הודיע חסד השם יתברך, שצדיק שלא ישלים מאיזה סיבה, הוא לא ישלים את ימיו, לא ייגרע ממנו מה שהיה עושה אילו היה ממשיך לחיות. עד כמה שהיה מוקצב השנים, נכון? קצבו לו 120 שנה, הוא בסוף מת בגיל 100, אז את ה-20 שנה הנוספות הוא מקבל עליהם שכר כאילו היה חי בשנים האלה. שנזכה כולנו לאריכות ימים ושנים, ולמלות את החיים שלנו, כמו שאמרת, אברהם זקן, בא בימים, כל יום, באים לשיעור כל יום, זה הופכים את החיים הזמניים האלה לחיי נצח. אבל אין לנו מושג בכלל, אנחנו בכלל מבינים מה זה נצח, כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, לא מבינים מה זה נצח, כן, יש תיאורים, הסטייפלר, הרב פניאבסקי, האבא, הוא תיאר פעם מה זה נצח, הוא אמר, תמלא חדר, חדר גדול, בגרעיני חיטה עד התקרה, ופעם באלף שנה, יבוא ציפור ויקח חיטה אחת, כאשר הוא יגמור את כל החדר הזה, כן, פעם באלף שנה גרעין אחד, תחשוב, כל זה, זה עדיין לא נצח. כאילו לתאר, לנסות לדמיין מה זה נצח. אז שאנחנו מנצלים את הזמן שלנו, את החיים שלנו כאן בעולם הזה, בדברים שהופכים אותם לנצח, אנחנו הופכים את הזמנים האלה, את השעה הזאת לשעה נצחית, שאין לה גבול ואין לה סוף, זה משהו לא נורמלי. כפל משמעות, לחיובי ולפחות חיובי. נזכה לנצל את החיים. חזק וברוך.